שלום, אני יחזקאל אלפרין. לפני שנתיים בערך עזבתי את הרשתות החברתיות, אינסטגרם, וואטסאפ וכולי. נעלמתי כי הבנתי שהתוכן הוא לא אותנטי. הראיתי את מי שאתם רוצים לראות ולא את מי שיחזקאל באמת. אז מה כן קרה בשנה וחצי האחרונות? עבודה עצמית, אמונה וביטחון, למדתי להכיר את עצמי והתחתנתי. מפה הכל מתחיל. יאללה, בוא נצא לדרך ונראה מה קורה היום. את הדרך שלי בעולם הנדל"ן התחלתי בגיל 18 ששיווקתי את פרויקט שכטר ברמות. לאורך השנים התעסקתי בתיווכי עסקאות, קרקעות, נכסים, משקיעים מארץ ומחול, ובחודשים האחרונים פתחתי את חברת אלפרין נדל"ן, שהחברה בעצם מתעסקת בתיווך, שיווק ויזמות. לוקח אתכם כעת לפרויקט שאנחנו משווקים אותו. בואו. כן, אנחנו נמצאים פה בפרויקט מוזה של חני הורוביץ בגליל ים בהרצליה. בואו נראה לכם את הדירות. אנחנו בקומה 9, דירת פנטהאוז, בדירה יש 200 מטר עם 120 מטר מרפסות, תוכנית ל5 חדרי שינה, בהצלחה לרוכש. סיימנו להראות לכם את הפרויקט שאנחנו משווקים, בואו נראה לכם דירה קיימת בפתח תקווה. אנחנו בפתח תקווה, בשכונת אם המושבות, קומה 17 במיני פנטהאוז, יש לנו פה 130 מטר עם 20 מטר מרפסות. וכאן יש לנו עוד בניין דו משפחתי ברחוב נימרובר בגבעת שמואל, בשיווק בלעדי אלפרין נדל"ן. קיבלתם הצצה קטנה ליום-יום שלי, וזה חלק קטן. יש פה נדל"ן, יש פה התחזקות יומיומית, יש פה עבודה עצמית, יש פה את הלימוד אקדמי, יש פה עוד הרבה אהבת ישראל והרבה אנרגיה. אני מזמין אתכם להצטרף ולעקוב אחריי ולקחת חלק במסע היומיומי שלי.